היי, hey, אז כמו שראיתם לפי הכותרת בטח, היום אני הולכת לדבר על נושא שהוא לא כל כך קל. אם מישהו מעדיף לא לצפות, פחות מתחבר לתוכן הזה שלי, זה מובן לגמרי, לא חייב. החלטתי לדבר על הנושא הזה דווקא, כי הוא די מתקשר אליי באופן אישי בזמן האחרון, וזאת בעצם הסיבה למה ירדה לי כל כך המוטיבציה, ולמה אין לי חשק לעלות סרטונים, ולמה התדירות ירדה וכל הדברים האלה. ב-23 לנובמבר, שזה לפני קצת יותר משבועיים, חבר שלי בעצם, לא חבר, חבר, תאבד, כי אני יודעת שזה כבד כאילו ממש, אבל וכשזה קרה אז פשוט היה לי קשה להמשיך כרגיל, כאילו כלום לא קרה, באמת ניסיתי, העליתי סרטון אחד בשבועיים האלה, סרטון אחד זה לא הרבה, אבל זה מה שהרגשתי שאני יכולה לעשות. הוא היה טוב, זה החלק הזה שמישהו, שאתה מאבד מישהו ואתה אומר כמה מדהים הוא היה וכמה נפלא הוא היה, אז הוא באמת כאילו היה משהו מיוחד. אני יודעת שזה מוזר שאני מדברת על זה ככה עכשיו, כאילו כלום, אבל תקופה האחרונה הייתה לא קלה. אובדן זה משהו שכל אחד מאיתנו יחווה בחיים שלו, זה משהו שכל אחד מאיתנו יתמודד איתו באיזשהו שלב בחיים. זה משהו שהוא חלק מהחיים ואין לנו מה לעשות עם זה. אם אנחנו חיים, אנחנו הולכים לאבד אנשים שאנחנו אוהבים. והחלק שהכי כואב לי בדבר הזה זה השגרה הזאת שממשיכה למרות שהעולם שלך נעצר ואתה רוצה כאילו להגיד לאנשים כאילו, היי, תעצרו רגע, כאילו, משהו קרה, אתם לא יכולים כאילו להמשיך בשגרה ככה, אי אפשר להמשיך בלעדיו. וזאת המחשבה הראשונה שרצה בראש, מתחילות לרוץ בראש מחשבות של למה הוא לא אמר כלום, למה, ואז אתה מתחיל להרגיש רגשות אשם של אולי לא הייתי שם מספיק, אולי הייתי צריכה להיות שם יותר. וזה משהו שהרבה אנשים מרגישים כשמישהו קרוב שלהם מתאבד. המחשבה הזאת של אולי יכולתי לעצור את זה, אולי יכולתי להיות שם, אולי יכולתי לעשות משהו שלא עשיתי, אבל האמת היא שאין לנו מה להאשים את עצמנו. בן אדם שרוצה להתאבד, אבל באמת רוצה להתאבד, בסופו של דבר יעשה את זה. לא משנה כמה אנחנו ננסה לעזור, כשמישהו באמת מחליט שהוא רוצה להתאבד, אין משהו בעולם שיכול לעצור אותו. אחרי זה יש כעס, אתה כועס, למה? כאילו, למה לא אמרת כלום? למה? וכאילו, זה לא הגיוני לכעוס על בן אדם שעשה את זה. אני לא יכולה לכעוס על זה. הוא פשוט ילד שלא מצא את מקומו בעולם. זאת נראה לי ההגדרה הכי טובה. והוא ניסה, תאמינו לי שהוא ניסה, הוא נלחם, והוא רצה להיות פה באיזשהו מובן, אבל הוא פשוט לא יכל. ועם כמה שזה עצוב, החיים ממשיכים הלאה. זה כואב. זה כואב להסתכל מסביב ולראות איך כולם פשוט אי אפשר לעצור על כל בן אדם שמת, הרי אנחנו היינו פשוט יושבים ולא עושים כלום עם החיים שלנו, וכשחבר של מישהו אחר מת, אתה אומר לו משתתף בצערך, ועליך זה לא משפיע בדרך כלל כל כך, אתה רוצה להיות שם, אבל אין לך איך לנחם בגלל שזה הגרוע מכל, זאת אומרת, הגרוע מכל קרה, ולא משנה מה נגיד עכשיו, אין משהו שיכול לנחם, והדבר הכי טוב שאנחנו יכולים לעשות זה פשוט להיות עם הבן אדם ולתת לו לדעת שאנחנו שם לכל דבר שהוא לא ירצה. אני רוצה שתדעו שאם יש לכם חבר שיתאבד, אל תאשימו את עצמכם, אתם לא אשמים בזה, אף אחד לא אשם בזה. ועם כמה שיש לנו נטייה להאשים את עצמנו ולהגיד יכולתי להיות שם, אולי לא הייתי שם מספיק, אף אחד לא באמת אשם בזה, אנחנו אין באמת טעם לחפש אשמים. אז אפשר להגיד שהסרטון הזה הוא בעצם לכל מי שאיבד אי פעם חבר בהתאבדות. אני מבינה אתכם, זאת לא הפעם הראשונה לצערי. מה שקשה זה, לא יודעת, אנשים מצפים ממך ישר אחרי הדבר הזה פשוט להמשיך ולחזור לשגרה אחרי יומיים שלושה, הם כאילו לא מבינים למה אתה לא יוצא מזה, למה עדיין רע לך, למה אתה עדיין עצוב, למה אתה עדיין לא עושה כלום. זה לא כל כך קל, זה לא קל לשחרר, זה לא קל להשלים עם זה שבן אדם הלך ולא הולך לחזור. זה לא קל לחשוב מחשבה ולהגיד, היי, אולי אני אדבר עם ולעצור בגלל שאין לך עם מי לדבר. ואני עדיין פה, ואני הולכת להילחם בשביל להישאר פה. אני רוצה לבחור בחיים, לא משנה מה. אז אני מקווה שתבינו כאילו למה העליתי פחות ולמה אני מעלה פחות, ואני באמת משתדלת ויוטיוב כל הזמן בראש שלי. וזהו, אין לי עוד יותר מדי מה להגיד. ניפגש מבעד למראה, I guess. ביי.